המעשה, ברכתו עדינו ימותו בקדש נחי. מנדי, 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 בוא תראה, בוא תראה. מנדי, תסתכל, הנה, אתה רואה אותי? וואו, זה עבר. בוא תראה, אתה חייב לראות. הנה, אתה רואה כאן בכושר בוחן, פה עמדתי, בדיוק פה, בפברינגים, כל הזמן עמדתי פה, הרבה שעות עד שתפסתי את המקום הזה, ועד שהשגתי את המקום הזה. ושם היינו רואים את הרבה כל הזמן, ממש, כל הכושר בוחן, הכוס שההבדלה שהרבה עשה, והרבה שתה מהכוס עצמה, הוא שתה מהכוס, ואחר כך הוא נתן לכל אחד ואחד, וכל אחד הוא נתן, והסתכל עליו. תראה את כל הבחורים פה, תראה איזה שמחה, תראה איך הרבה מעודד את הילדים בניגונים של הרבה, שהם שרים שם המקלה. רואי, עמדנו פה, לא היינו עייפים בכלל, למרות שעמדנו שעות בפברגן וכל היום טב, ממש לא היינו עייפים בכלל, פשוט ראינו את הרבה, נהננו מכל רגע. ככה היה גם כן בתפילות, כל פעם שהרבה נכנס לתפילה, חיכינו לזה, איך שהוא נכנס, איך שהוא יוצא, שהרבה חילק קונטרייסים, שהרבה חילק דולרים. אוי, הנה. עכשיו אני נזכר גם כן ביחידס שהיה לי, שהייתי לבד אצל הרבה ביחד עם סבא. היה ממש, לא יכולתי לדבר, וסבא עזר לי, ואחר כך הרבה בחן אותי, ובירך, ונתן ברכות. למה? למה אני לא? למה אבא שלי בתור ילד זכה לראות את כל זה? ואני לא. עד מתי נשמע את הסיפורים על מה שהיה? למה אנחנו יכולים להכיר את הרבי שלנו רק מהווידאו? להמשיך ולפעול בכל המרץ ולהיצמד בדיוק לה...
בשבועות והחודשים האחרונים כל אחד מאיתנו חיו להציב איש השם בארץ והעולם הוסיף עוד ועוד מעשים טובים התכוננו לקראת ג' תמוז במחשבה ודיבור ובמעשה רבי אנחנו מבטיחים לא נפסיק לרגע לגרום לחס רוח מעשה ועוד אחד עד שתבוא הגאולה וברגעים המיוחדים האלו בואו נזעק יחד את מוסר זוכרו את שנות הילדות כשעם אביבו נכנס לחידות הוא חי את המעמד הנשגר שלעולם לא ימוש מעיניו עכשיו כשאבנו מגיע רגשותם עד מתי נמשיך לסבול את הגדול?